קטנה, בבקשה. על אם הדרך את עמד, עמד נופל אפיים. נום נומה בין הלילה רד, ליל סער על המים. הס ילד הספינה לצד, נוטה מזעף רוח. על אם הדרך עת עמד, אין ציץ ואין תפוח. אל זה העץ אי פעם בן אבי אימך הגיע, בצל ערבית בעץ קינן ובד הוא לא הניע. קדש בו ראש אבימך, פניו לירושלים, נשא בבכי תפילת מנחה עם אלוהיו בשניים. אל זה העץ אביך בן נקשר השיר היפה הזה כתב כמובן נתן אלתרמן. כאמור היום מצד הפרוטות של אילן. פתאום. הלילה הוא אפל כל כך, עירוב סיגריה שם בחושך מעדי, מתוך היער אפל הזה לפתע, וסינדרלה ממתינה לגמדי, ברחוב רובל צחת ליד כל פתע. מתוך בתים גבוהים הגמדים כולם פתאום באים אחד אחד אל סינדרלה, כי סינדרלה היא האגדות כולם, כי אין אחת באגדות אשר תדמה לה. חוזלך ברך, חוזלך ברך, הלילה הוא אפל כל כך, הלילה הוא אפל כל כך. שומר נפשו נמלט
שומר נפשו תמיד, כי אין בעיר מקלט ואין ברחמים. והם חומקים אחד אחד מתוך היער. רק סינדרלה עוד ניצבת במקומה, כשהם בורחים לאגדות סוגרים השער. עוזרת ברח, עוזרת ברח, הלילה הוא אפל כל כך, הלילה הוא אפל כל כך. שומר נפשו נמלט, שומר נפשו תמים, כי אין בעיר מקלט ואין ברחמים. חוזר לברח, חוזר לברח, עסק בוודוז בירת ליכטנשטיין. בבקשה. כל הדרכים הן מובילות בדוזה, על כן ילדה אסור להתייאש. תני לי כספך ילדה וחיש נזוזה, ובוודוז כולנו ניפגש. שם נטייל עם טיבה רובן ציון, נקים חברה פיקטיבית כמו כולם, ונקבץ אלינו אשדולרים של יהודים טובים מן העולם. גל של כספים מיליונים מן הארץ אלינו יזרמו בלי מעצור. נקנה קרקע, נקנה זהב ומרקים, נקנה הכל ואחר כך נמכור. ובוודוס ילדונת בלי כל בעיות תפרחנה השקעות. מה יש עוד לחכות? עוד תיבור, תיבור, לו אתה ראית למי קריום, למי שירי הלב, שכבוד הספקולטור אז בנית. כספים זרמו במקום לישראל, אל החברה של רוזנבאום בנית. עד כאן ודוז וקצת פורים. אני מחזיק בידי את הספר בעקבות סוד המגילה שכתב. זה היה, זה היה בסוף הקיץ, האוויר היה חמים, הוא רחב על אופניים, לה היה מבט תמים, הם הביטו בעיניים וידעו זאת אהבה, והשמש בינתיים נעלמה בים, בים. שלום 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 לי, שלום שלום שלום, שלום שלום שלום, הם שרים, הם שרים, הם שרים דמדומים בנשמתי, דמדומים צומעים אותי, בגוונים הדמדמים בצבעי הדמדומים, אור ורוד הופך אדום, אור אדום הופך שחור, דמדומים בנשמתי. אנחנו מביאים, אנחנו מביאים,
בוקר טוב, צביקה פיק. בוקר טוב. בוקר טוב, ישראל. מת אב ומת אלול ומת זומם גם נאסף תשרי ומת אימם רק נשארה גחלת עמומה של אהבת הקיץ הקדומה של אהבת הקיץ הקדומה אל מערת דוד השונמית תצמיד את ירחיה הקרות אל חום האבנים שעל קברו אל חום האבנים שעל קברו מת אב ומת אלול ומת חומם גם נאסף תשרי ומת אימם רק נשאר הגחלת עמומה של אהבת הקיץ ילד זר הולך ותר כמו שאול את תקוותיו של אב ושל אלול ובעמום הוא מחפש את הצלול ובעמום הוא מחפש את הצלול לך ילד לך אולי בסוף המערב בין ים ויבשה בין אב לסתיו יהיה אור שלך יאיר בין חטאיו יהיה אור שלך יאיר בין חטאיו שיר נערי שגדל, ששודר לפני, או הושר לפני 20 שנה על ידי אילנה רובינה. אביבה מספרת לנו במכתב שהיא אחת משתי המלוות במנדולינה שמנגנות עם אילנה רובינה, מיד תראו בשיר. נערי שגדל, אילנה רובינה. Thank you.
הזמן עוטף סודות, עלומי חולפים איתו. ונערי גדל ויפה מאוד, וביום אחד נעשה אישה יפה כמותו. כבר בקטת עצים לי יש, ושתי עיניי דולקות בליל כלת אש. בא לקרב איש אליי, בין תוכננו האש. בא לקרב איש אליי, בין תוכננו האש. אילנה רובינה לפני 20 שנה, את הגבינות כבר חיסלו פה החבר'ה באולפן. השבוע לפני 51 שנים, ב-28 במרס 1941, הוטל בארץ ישראל מס חד... Σε μια στιγμή αγάπησα, σε μια στιγμή επίστεψα, για μια στιγμή εδίστασα, σε μια στιγμή λυπήθηκα, για μια στιγμή φοβήθηκα. Πολλά, τα χέρια σήκωσα ψηλά, τα χέρια σήκωσα ψηλά και παραιτήθηκα. Ήσουνα ένα άσχημο όνειρο, ένα πάθος ανθρώπινο, ένα λάθος κατοπινό. Ήσουνα ένα πάθος, ήσουνα το μεγάλο μου λάθος. Για μια στιγμή σκέφτηκα, σε μια στιγμή μπερδεύτηκα, σε μια στιγμή σε δέχτηκα, για μια στιγμή μαζεύτηκα, σε μια στιγμή συγχώρεσα, για μια στιγμή δεν μπόρεσα. Είπαμε πολλά, τα χέρια σήκωσα ψηλά, τα χέρια σήκωσα ψηλά και αποχώρησα. Ήσουνα ένα άσχημο όνειρο, ένα πάθος ανθρώπινο, ένα λάθος κατοπινό. Ήσουνα, ήσουνα ένα πάθος, ήσουνα το μεγάλο.
άλλου λάθος. Γεια σου, Αρισάν, ואנחנו... שלום לכם גבירותיי ורבותיי, אנחנו בחלק השני של בוקר טוב ישראל, זה היה אי שם, שם השיר שייצג את ישראל בתחרות האירוויזיון 1973. את הסרטון הזה צילמו אז בישראל ושלחו אותו לתחרות. הזמרת שנבחרה לייצג את ישראל בפעם הראשונה באותה השנה הייתה אילנית, שמתארחת הבוקר באולפנינו. בוקר טוב. בוקר טוב. למה הוחלט דווקא אז בשנת 73 פתאום להשתתף? מין סיפור מעניין, אני ב-72 הייתי בגרמניה והוצע לי לייצג את גרמניה בעצם באירוויזיון, ואני כמובן סירבתי, אבל תוך כדי עיון בתקנון גיליתי שגם ישראל יכולה להשתתף ושאנחנו חברים באיגוד, וחזרתי לארץ ומהר מהר עלינו לירושלים, אני ושלמה צח המרגן, אילן ואילנית, ונפגשנו עם אסתר סופר ודיברנו איתה, והיא אומרת, כן, נכון, מקבלים, אני עושה פה סדר, מניירות, ובאמת גיליתי את זה, שזה אפשרי. בואי נצלצל לשוויץ, צלצלנו לשוויץ, כבר היה מאוחר מדי לשלוח את השיר, אז היא אומרת, טוב, אז בשנה הבאה, ב-73, את נוסעת. איפה זה היה? בלוקסמבורג. איזה מקום הגעת? רביעי, ובגאווה אני אומרת שהגעתי במקום רביעי, בהפרש של נקודה מקליף ריצ'רד, שהיה אז מקום שלישי. אז הוא השתתף. כן. והיה קצת שונה, התחרות האירוויזיון אז מאשר היום, אם קליף ריצ'רד השתתף בה. השתתפו אז במשך כל השנים זמרים מאוד מאוד מפורסמים, ותיקים, כי היה לכל האירוויזיון איזושהי מין יוקרה, וכולם רצו בעצם להשתתף בזה. ועם הזמן כנראה שכמו שדבר עולה ודבר יורד, אז גם האירוויזיון קצת... ירד, בוא נאמר כך במרכאות, כי כבר אין כל כך עניין. אולי גם בגלל שיש יותר תקשורת בין הארצות. זה כבר גם הרבה הרבה שנים. ברירה, אז או לבחור באירוויזיון או לבחור בקזבלן, אני עמדתי להשתתף בסרט. איתי לשחקי בסרט. וחשבתי לעצמי שאני קודם כל זמרת, ולי חשוב האירוויזיון, גם להיכנס לתודעה האירופאית, ואולי לנסות... לעשות קצת קריירה באירופה. זה עזר? עשיתי, הקלטתי המון תקליטים גם בצרפת וגם בגרמניה, אני גם הופעתי באולימפיה, אחר כך עם אנריקו מסיאס. מרגישה שהיה לזה חלק? יש לזה השפעה, בטח. כן.
אבל בשביל לעשות קריירה בחוץ לארץ צריך לשבת בחוץ לארץ, ולזה לא הסכמתי אף פעם, כי רציתי פה להיות פה המשפחה, חברים, ולנסוע לא חזור זה לא כל כך טוב, קשה. אז מה, זה היה משהו כמו כמה חודשים לפני המלחמה? זה היה לפני המלחמה והייתה עלינו שמירה... קיצונית. קיצונית מאוד, ואפילו חשבו שאני לובשת איזה עפודת מגן מתחת לסמנה. מה, מה לבשת באמת? אני לבשתי סמלה מבת בדואי, עם רקמה פה אדומה. ישראלי כזה, ייצוגי. עם שרוולים כאלה רחבים. בגלל שהסמלה הייתה רחבה, אז חשבו שאני עם עפודת מגן, כן. וזאת הייתה גם השנה הראשונה שבדקו את כל מי שנכנס לאולם, אם יש נשק, והם לא היו רגילים לזה. ונסענו עם אופנועי משטרה ומכוניות משטרה, נסיעה של 5 דקות מהמלון לאולם. וכשרציתי לעשות קניות, אז הלכו איתי 2 שומרים כאלה ענקיים, בכל מקום שהלכתי. אילנית, מה שלומך היום? פנטסטי. פנטסטי? כן. טוב, נראה טוב, אנחנו מאוד שמחים שבאת לאולפן. אני גם שמחה מאוד, לעלות זיכרונות. כן, אנחנו הסיבה בכלל לכל העניין הזה, כמובן שהתחרות הקדם אירוויזיון. מוצאי שבת, כן. מוצאי שבת, ותודה רבה. יהיה לך סוף שבוע נעים. תודה לכם. עכשיו אנחנו ממשיכים הלאה. אני מחזיקה כאן ביד ספר ילדים... לנצט, האורחים דן בן אמוץ וחיים חפר, והזמרים אילי גורליצקי וגילה אלמגור. בבקשה. נזדמנו לאולפן 2 ידידים משכבר הימים. דן בן אמוץ וחיים חפר. קולותיהם אולי מוכרים לכם מתוכניות 3 בסירה 1 בכל ישראל. ועכשיו תכירו אותם פנים אל פנים. דן בן אמוץ וחיים חפר. תודה רבה, תודה רבה, תודה רבה. היי, שמעת שיש טלוויזיה בארץ? לא. וואלה, איפה יש? הנה, אתה רואה, מצלמה, מצלמים אותנו עכשיו, תראה. זה טלוויזיה? כן, תגיד שלום. שלום. תגיד שלום יפה, בן אדם. שלום המונים. אבל אני אבל, אני לבד לבד צועד, הלו, הלו, יעללו. ושר אני ושר אני שירי זמר נוזל, הלו, הלו, יעללו. הללויה הללו. שמעתם וראיתם את תוכנית הטלוויזיה הראשונה בארץ מעל גבי מקלט הטלוויזיה של אמרון. ולעת עתה, שלום לכם. סטפס ישראלי. ועוד קטע אחד שנמצא במקרה בעת פינויו של קולנוע אדיסון והעברתו לבעליו החדשים. אין כל כך הרבה פרטים, או בכלל אין פרטים על מי שיצר את הסרטון הזה. מדובר בסרטון על מכירת כרטיסי קולנוע, ולאן הולכות ההכנסות מהמכירה. מין כתבת ביקורת על הכלכלה של אותם ימים. בואו נראה קודם. הקהל הישראלי מרבה ללכת לקולנוע בישראל, חוזה בממוצע ב16 סרטים לשנה. מדי לילה מזדנבים תורים ארוכים לפני קופות בתי הקולנוע ברחבי הארץ, והאזרחים משלמים במיטב כספם בעד פלאי האומנות השביעית. הנה כרטיס, מחירו 2.5 לירות. אזרח, דע איך מתחלקים דמי כרטיס הקולנוע. אתה משלם 2.5 לירות. מסכום זה, מיסי ממשלה ועירייה, לירה 28. תשלום עבור הסרט, 62 אגורות. שכר עבודה, חשמל, פרסום ושירותים, 56 אגורות. לבעל הקולנוע נשארות 4 אגורות בלבד. חשבון זה אינו כולל פחת, ציוד, תיקונים ושיפורים. התאחדות ענף הקולנוע תובעת ממקבלי המיסים לאפשר לבית הקולנוע להעניק בידור תרבותי ועממי, על הרשויות לסייע לפתרון המצב ולקיום הוגן של הענף. יימצא הפתרון לפני שיפרוץ המשבר. ממש כל בוטק של שנות ה-60, מי שיש לו פרטים על הסרטון... קומו על השיר
מספיק לישון, עכשיו יופיע לפניכם שמשון. הביטו כולם, זה לא טנק, זה לא הר, את לא כוח הגבה קשור בשיער. כמו שהוא ביריון, מיד תתחיל הנפילה, הנה הוא נכנע לסלון של גלילה. אמרנו, שחקן אמיתי אתה. בכל זאת, תישאר מלווה. Hallelujah, hallelujah,
הללויה מזכיר לנו כמובן את תחרות האירוויזיון שתתקיים במוצאי שבת הבאה ב-9 במאי בשוודיה, ותשודר כמובן כאן בטלוויזיה הישראלית, ומכאן אני נשלח ברכה לדפנה דקל, שתזכה להצלחה לפחות כמו גלי עטר. שירת הים לפני למעלה מ-20 שנה, והשיר כמובן בוא אלינו לים, בבקשה. השמש הסופרפת את כולנו משזפת, שוב השמש הבוערת את המים מסנברת, מסנברת את המים את כולנו משכימה היא, אך כשאילו מם שוקעת היא יפה היא משגעת. כן, בוא אלינו השמש הזו לרוחות לעזור, כי הים לכולנו פתוח. איזו רוח מטורפת על פנינו שוב נלפת, נחשולים היא מערמת ומכה ומנהמת, איזו רוח מטורללת נתנדנד יחדיו בקצב מול גלים רוחות בקצב, עד מתי תוסיף לשבת על החול ועל הזבת, כי לשבת כך בדוחה זה לא בשבילך כמוך. לא, בוא אלינו השמש הזו לרוחות הזו, כי הים לכולנו פתוח. בוא אלינו, אלינו, אלינו לים, אל הים המדהים הפרוע, אל השמש הזו לרוחות הזו, כי הים לכולנו, הים לכולנו, הים לכולנו, הים לכולנו. היה ידוע לאלה שיד הונחה על כתפם, בוא, ואיש הניח כליו והלך. תחילה מעטים, גדעונים, לאחר זמן רבים, חבורות חבורות. השם הולך ומתאזרח, הפקודה נותרה מתויקת, מצהיבה בארכיון. מתוך החלטות המטה הארצי של ההגנה מיום ה-14 וה-15 למאי 1941, תוקמנה 9 פלוגות מחץ לפי רישום אישי של מתנדבים. פלוגות אלו תעמודנה תחת פיקודו היחיד והישיר של הפיקוד העליון. למפקח על אימון הפלוגות מתמנה קצין המטה יצחק שדה. לפני שנים רבות עלה מרוסיה איש צעיר בריא ומגודל, בשפיצות חצף במחצבה, עבד בכביש, היה חבר בגדוד העבודה, חבר בגדוד העבודה. והוא
חזק, תמיד שרירי, שהרים פטיש, יצא אשר. אהב סלעים, אהב פרחים וגם אהב שירים, אהב אישה ועוד אישה ועוד אישה, חבר בגלל העבודה. הלך האיש להגנה, מיהר עם אקדחו לכל מקום שבו יורים, הלך מסכנה אל סכנה, חבר בגדוד העבודה. והוא היה להגנה לאור היום ובמחשך ובין צורים, מן המדבר ועד הים, ואחריו הלכו בחורים צעירים שקראו לו הזקן, כי הוא היה חבר בגדוד העבודה. והוא היה להגנה, הוא אמר להם אחריי אחריי, והם הלכו רבים רבים, והם ישבו בלילה מסביב למדורה אשר הייתה לאש האוהבים, חבר בגדוד העבודה. פרץ בסערה, שואט בדרך, וג'אל חפיר, ואחריו ממהרים הטנקים בחוריו, וכבר סגנו הולך ומאפיר, חבר בגדוד העבודה. והוא היה להגדה. הלך ובסדין בדרכים השנות, הלך הוא אל ביתו ליד הים, הניח את חרבו בשקט בין הזיכרונות, אבל בזמר חי הוא לעולם, חבר בגדוד העבודה. והוא היה להגדה, חבר בגדוד העבודה. והוא היה להגדה, חבר בגדוד העבודה. והוא היה להגדה, חבר בגדוד העבודה.
שוב, בוקר טוב לכם, בוקר טוב ישראל, החלק השני וגם... יצאנו אז חיוור היה עליים במרחקים הבליחו האורות ואת היית יפה כשתי עיניים את הדמעות היו בנעצורות הלל התן ואת יצאת לקרן ודימתך נשרה כמו שרה ואת זכרת את השעות בטרם יצאנו במשעול הצר לקרב ואת זכרת צחוקינו כמו נחת ואת זכרת ריקוד ומפוחים ואת זכרת את ערמת השחר ואת מגע ידו של היחיד ואם נותרת והבדידות חובקת ואת כוסעת בקרנים לאט את תחכי על כן כל כך בשקט נפרדנו וחייכנו במבט ואם נותרת והבדידות חובקת ואת כוסעת בקרנים לאט את תחכי על כן כל כך בשקט נפרדנו וחייכנו במבט שלום לכם ילדות וילדים שהדבש באורכיה אך תם בנחליה כמים נוזל ארץ אשר הרריה נחושת אבל אנשיה ברזל ארץ אשר מרדפים מקורותיה אלפיים דפים ועוד דף עד שנשרף עוד מעט כל חמצן ראותיה בגלל מרוצת המרדה ארץ אשר ירדפו האויביה והיא את אויביה תרדוף במרדה היא את אויביה תשיג אך אויביה הם לא ילכדו זו הרואה את חייה מנגד תלויים כעליה נידה היא יראה אבל כמו לא הייתה כלל מודאגת תמתין עד לתום המרדה המרדף מסתתר בנקיק ומצפין את פניו במחבור אך לסופו הוא יבוא כמו השמש אשר ממזרח היא תבוא אז לא יותר אמהות תקוננה ולא על בניהם האבות כן הוא יבוא ברגלינו עד אז לא תלהנה לרדוף בעקבי התקוות אז לא יותר אמהות תקוננה ולא על בניהם האבות כן הוא יבוא ורגלינו עד אז
נתתי לעינה לרדוף בעקבי התקווה. עד כאן הפרק הנוסטלגי הזה, וזה כבר שייך לסיפור. לחנה אל לשבח הרחק הרחק ליד ביתי הפרדסים נתנו ריח אבוא במנהרות ובמצדות ובמערות ובנקרות צורים ובמחילות עבר אשם בלב הלילה דרוך בחרישי צופה בי מבקש נפשי לב הלילה דרוך בחרישי צופה בי מבקש נפשי מעוז את צור ישועתי מבצרי קש וקישה כאמור, הכלבה החמודה הזאת. אתם נמצאים בבית ספר למרגלים. מקום איפה מלמדים איך מתנהגים אצל היהודים. רוח, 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 רוח. בפרדס נפל תפוח. אתם צריכים ללמוד את המנהגים שלהם, את המוזיקה, הספרות. אם אתה בא לבחורה, לא תכף איזה... לוקח היד ככה אלגנט. וכשאתה בא שמה, ואתה רוצה לשתות, יעני איזה דבר, אתה לא מזמין סתם איזה דבר ככה, רק קפה, ולא סתם קפה, קפה חילית. למה אצל היהודים, העם החליט קפה חילית. ושוב אנו בתוכנית, ינדה רי די די, ינדה, שלום לצופים, שלום לצוות. אני מתכבד להזמין את בעלת הסוד, נקבל אותה רבותיי.
הגברת שלפנינו מצא לא פחות מאשר את הסוד לחיים יפים, קלים והרמוניים. מרגע ישמע הגונג עליכם לפענח את סודה. האם הסוד הוא בתחום חיי המשפחה? כן. אבל לא בתחום שאתה חושב. האם הסוד הוא בתחום משק הבית? נכון. יפה, חנה. נו, אני יודע זה. כן, מרגיש צע. האם הסוד גורם לך למאמץ? להפך. להפך. זה כן. לא, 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 לא חשוב. תהיה עם בעלך נהנה מהסוד שלך? מאוד. אבל זה לא מה שאתה חושב, אה? אז אני יודע, זה... כן, מרגיש צח? נו, זה... לא חשוב. אני יודעת הסוד שלך. הסוד שלך הוא גם הסוד שלי. כן, אז כן, אז מה הסוד? עסקת הכביסה ספיימיקס של שם. כל הכבוד, הבה נראה את סודה. כל הקוט הכביסה, אבל מה אני אגיד לכם? זה לא זה. עד שגיליתי את ספריימיקס. ספריימיקס בכלל המזיקה לכביסה. זאת הפקת הכביסה הכי חיסכונית שאני מכירה. מחבילה אחת יוצא לי המון המון כביסות. ראי כל כביסה עם ספריימיקס. הכביסה יוצאת ממש כמו חדשה. זה נשמע כמו פרסומת? מה אני יכולה לעשות? אני באמת משתמשת בספריימיקס. כן, באמת. ספריימיקס, ספריימיקס, למכון הכביסה. מוצר מצוין של שם כמובן. ספריימיקס, ספריימיקס, למכון הכביסה. זה מה שאני אומר כל הזמן. זפקת הכביסה, ספריימיקס של שמן. זה מה שאני אמרתי, לא? בשיעור הקודם למדנו על עבודה. היום נלמד על כסף. כסף. מי אינו יודע מה זה כסף? איך אופניס פרשטן אנגורניש? מפיש מסארי, אני אין כסף. את הכסף מחזיקים בארנק. ארנק? טורצקה. הנה שני שטרות בני לירה אחת. כמה כסף יש לי? קומביין. שתי לירות. איפה מחזיקים את הכסף? בבית. לא. בבית. לא. נהלטס אין שנק. לא. את הכסף מחזיקים בבנק. בבנק. באיזה בנק? בבנק לאומי לישראל. בבנק לאומי לישראל הכסף בטוח. סיגורנט. ביטחון. הכסף בטוח בפני גנבה. הבדה, הגנבה. וגם בפני שריפה. איגן טיז. נכון, ומה עוד? נקטוקריטש, חיסכון. נכון, חיסכון וגם סודיות. סקרט. ולפי איזו תוכנית? כוח. כוח. כולנו חוסכים. כולנו חוסכים בבנק לאומי לישראל. כולנו חוסכים בבנק לאומי לישראל. במקום ללמוד, הוא הלך לירקון. היום הוא מהנדס. מה שינה אותו? פעם במקום ללמוד, הוא הלך לקולנוע. היום הוא קימאי. מה שינה אותו? פעם במקום ללמוד, הוא הלך לים. היום הוא רופא. מה שינה אותו? פעם במקום ללמוד, היא הלכה לרקוד. היום היא מורה. מה שינה אותה? בית ספר אנקורי. גימנסיה קלאסית, מגמות הומנית, ריאלית, סמונה. נמס בקוס של דלמן, ורק הפונה עגבניות ובוס. נמס בקוס של דלמן, שתנמס בקוס של דלמן. רק מים רותחים, והמרק מוכן. נמס בקוס של דלמן. מה, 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 מה תשתה? נה, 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 נמס בקוס של דלמן. ורק הפונה עגבניות ובוס. דרשה מבוססת על המוקסין האינדיאני לפי דוגמה אמריקנית. תראו מה זה מדינה. היא עצמה עוד הולכת יחפה. אבל כשיש חזון ויש רצון, יש
נעל. בית החרושת עושה כל קיבוץ הגלויות ביצירת הנעל. יוצא טורקיה נותן תבנית לסוליה. יוצא מרוקו גוזרת האור. בת תימן תופרת. איש עיראק ליד האום. הבולגרי עוסק בעקב. איש קורדיסטן מדביק את הסוליה. הפרסי מייבש את הנעל. בת אפגניסטן צובעת ובן הארץ מבריק. בן הארץ תמיד מבריק.